שלום לכולם, והיום אנחנו הולכים לעשות סרטון על טעימת... מי זה אנחנו? מי אני? אני בת דודה שלו. אני הולך לעשות סרטון עם בת דודה שלי על טעימת ממתקים. על סוכריה בטעם לימון, סוכריה דגוני ועל תפוח מיובש. מי שיודע מי שמכיר את הערוץ שלי, אז יודע שאני טעמתי טעימת ממתק כזה, אבל לא תפוח, אלא אחרים. בקיצר, אתם תצפו ותבינו. אז יאללה, בואו נתחיל. נפתח את הסוכריה. נתחיל בסוכריה. סורי. קצת אני מגדילה כדי שתוכלו לראות את הסוכריה. אוי. יותר עונג. רגע, אני אגדיל עוד קצת. להגדיל עוד קצת. זהו, הגדלתי מספיק. ככה זה נראה. עכשיו נקטין. עוד יותר. טוב, אי אפשר להקטין, אבל לא משנה. אפשר. לא משנה, חברים. לא משנה. מצטערים על ה... כן, לא נורא, אבל ככה זה נראה. ויש לזה ריח חזק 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 של לימון. תריח את זה. זה ממש ריח חזק של לימון. זה מצופה בסוכר קצת. יש לזה ריח של סוכריית לימון. כן. קשה קצת לחתוך את זה. קשה לחתוך. אבל כן. הנה. טוב. 3, 4 ו... וואו. ממש ממש חמוץ. גאוני. וואו. מ-1 עד 5 כמה אתה? 5. סתם. 3.5. אני 1. מצידי 0. אין לי בעיה עם חמוץ, אבל הסוכריה ממש כזאת מגילה, יש לה טעם של קליפה, לא יודעת. אז למה אכלת אותה בכלל? בשביל הצופים. הנה, זה נראה לי קצת חמצמץ. לא בטוח. אולי זה תפוח חמץ. וואו. תיזהרי. תרים רגע, תרים אוקיי. סליחה על ההפרעה. כן, זאת סבתא שלי. תרים, תרים משהו על הרצפה. אומייגאד, אוי זה מסריח, אוי זה מסריח. לא כל כך מסריח, די טעים. חברים, סורי, פשוט יש לי קצת על המיטה עם לכלוכים. אני הולך לזרוק את מה שנפל. כן. אז בעצם יש לזה ריח נוראי. נוראי. תראו איך זה נראה. אוי. בא. הלכתי להקיא. מה את עושה? טוב. תריח את זה. זה מגעיל. תריח את זה. תריח את זה. יש לזה ריח של ביסלי. אני לא אוהב בעצם את הריח. ריח של אחד זה של ביסלי. ריח של אחד זה כמו ריח של ביסלי, אבל... בקושי יש ריח לאחד. טוב, קיצר זה נראה ככה. טוב, אז... וזה טעים. כבר אכל. אני כבר אכלתי גם קודם. זה כל כך טעים. באמת? אומייגאד. באמת טעים. למה שאני לא יכולה סתם? זה לא כזה טעים. ביחד גם זה ממש טעים. זה מגעיל. חברים, זה מגעיל. אל תטעמו. זה טעים. תטעמו, תמיד תטעמו. אל תטעמו. כזה מזל שיש פה דלי להקיא את זה. ביחד לא טעים. אתה חייב לבלוע. זה אתגר, אתה חייב לבלוע.
הלו! לא הספקתי. כבר ירקתי את זה. אבל הורדת את המים? איך מגעיל. טוב, אז ממתק מספר 2 לא הכי טוב בעולם, אבל הסוכר... רגע. ציון 0! יפן! אני אתן לזה... היא הולכת להגיע את זה. הגיע יותר נכון. לקחתי אחד בפה. אז... אנשים אל תאכלו את זה. שיאכלו. יש כאלה שהם אוהבים. זה מגעיל, דוחה לא לטעום את זה בחיים. תטעמו אבל לבד. אני מתכוון אחד ויחיד אל תטעמו. אל תכניסו יותר מאחד לפה, טוב? תסמכו עליי. זה יותר טעים מהחרא, התפוח הזה. טוב, לפחות אני אתן לתפוח הזה דירוג של... אני אתן לתפוח דירוג של... אני נותן לתפוח דירוג... הבנו, דירוג של מה? של 3. של 0. של מינוס 0. לא מינוס 0. של מינוס 0. לא נכון. טוב, בקיצור, אין הרבה מה לעשות, ויאללה ביי. רגע, לא. טוב, תנו לייק, ירשמו לערוץ. ותגידו איך עכשיו, ותגיבו בתגובות למטה כמובן, שאני יודעת לתפוס טוב. תרשמו. רגע. שאני יודעת לתפוס טעם, זה טוב. לא. תרשמו את המילה הבאה. לוליטה תופסת ממתק טוב, ובעצם תרשמו את זה. אף שלי דביק. ובקיצור, זה רק למי שרוצה, לא חייבים לעשות את זה, זה גם ככה לא מביא לכם אל תטעמו את זה. סליחה על הכללה, ליוטיוב בכל מקרה, סליחה, אנחנו לא התכוונו לזה. תאכלו. טוב, די, אין לי הרבה זמן להמשיך את הסרטון. למה? אז בקיצור, יאללה ביי, אין לי הרבה מה לעשות. רגע. אז תנו לייק וכל זה, יאללה ביי.